אין לנו שום דבר שנגד האוכלוסייה בעזה. אנחנו להפך רוצים להגיע לזמן שבו ירווח להם והם יוכלו לחיות בשקט ובשלווה ולחנך את ילדיהם. אבל הם מוחזקים על ידי החמאס, שחושב שגם אנחנו מוחזקים בידיו. רק ידע החמאס, הדברים האלה הם לא משחק, ואנחנו לא רואים אותם כמשחק. ויגיע רגע שבו הם יצטרכו להחליט. אם הם רוצים מלחמה, הם יקבלו מלחמה. אתם עושים את המלאכה נפלא, כי אתם בכוחות הכיבוי, ואליכם מצטרפים, ובידע שלכם משתמשים עוד מתנדבים רבים. אתם עושים באמת לילות כימים כדי לעמוד בפני כל סכנה למערכת. ובאתי הנה פשוט כדי באופן בלתי אמצעי ולא דרך טלפון לבוא ולומר לכם תודה רבה על כל מה שאתם עושים. אנחנו מאוד מעריכים את זה, כבוד.